נכון? הוא אומר לך, אל תרגיש לא נעים, זה מגיע לך, אתה שכחת רק, אתה שכחת, אני הייתי חייב לך ואתה שכחת, אני הייתי חייב לך ואתה שכחת. תאמין לי, תאמין לי שאני חייב לך. והנה, אז תקח, הוא נתן לך את 10,000 שקל, אז הוא אומר לך, אתה יודע, ועכשיו אני, אתה יודע, הוא אומר לך, אני בדקתי ברישומים ואתה חייב לי עכשיו כסף. וואלה, מה באמת? רגע, בוא נראה, אני חייב לו או לא חייב לו? תבין, עכשיו זה עבר עליך אחריות אם אתה חייב או לא חייב. תבין למה? אתה מבין? את הבנת? כן, כי אתה לקחת את הכסף, אתה האמנת לו שהכל טוב. בחוויה שלך, אתה כבר רגיל להזדהות איתו. כן, כבר עשית את התפקיד. זאת אומרת, וואלה, נכון, יכול להיות שאתה צודק, יכול להיות שאני שכחתי, אני באמת נראה עכשיו איפה אני אגייס לך את הכסף. מה הבנתם? אני מהדבר הזה הבנתי משהו, אני חושב שהוא יפה, כאילו, מצד אחד, אבל זה העלה לי שאלה, כאילו, אז, כאילו, בעצם הנפרדות, כאילו, מישהו... רגע, לפני השאלה, קודם כל מה הבנת? הבנתי שאתה, אם באים אליך ישר, כשאתה נקי מ... נקי מזדה כזאת או אחרת, אז באים רוצים לך, אז אתה שואל שאלה, אתה זה. אבל אם אתה, מרגילים אותך, מרגילים אותך... לא, אתה לא שואל שאלה, נטל האחריות מוטל על השני. כן, כאילו... אם מישהו אומר לך, אתה יודע, להיות חולה סרטן זה רע. אתה יודע, למה? תוכיח. אבל מה קרה? אבל מה קרה? עכשיו זה פה הפוך. פה הרגילו אותך, תגיד תודה שאתה בריא, תגיד תודה שאתה בריא, תגיד תודה שאתה בריא, ואומר לך, אתה יודע, אבל זה שלא תהיה חולה סרטן. עוד והבוא שלא יהיה חולה סרטן, אז רגע, תוכיח לי שיש הבדל, שאין הבדל, תוכיח לי שזה אחד. אתה מבין? כי כבר התרגלת לחשוב, איזה כיף לי שאני בריא, איזה כיף לי שאני בריא, איזה כיף לי שאני בריא, איזה כיף לי שאני רואה, איזה כיף לי שאני רואה, אז הוא אומר לך, אבל זה שלא תהיה עיוור. אוי ואבוי, זה צרה נפלה עליי, אבל למה נפל עליך? כי אתה מהתחלה שיחדו אותך. כן, שיחדו אותך, זה לא קטע, כן. ואז יש את השאלה המפורסמת. למה מלכתחילה משחדים אותך? למה? מי שיחד אותך? מי נתן את ההוראה? מי נתן את ההוראה, בדיוק. כן. אז מה זה אומר להגיע לאחדות? אתה גם חושב שמשהו יותר טוב, כי אתה רואה שכולם יש להם... אבל אתה בוחר לי שתי רגליים. אבל אתה בוחר. ופתאום אומרים לך, אתה הולך להישאר עם רגל אחת, אז זה טבעי שאתה תתנגד לזה, זה לא שחצי מהאנושות קופצת עם רגל אחת. זה לא נכון, אבל אתה גם רואה שלציפורים יש כנפיים ולך אין, ואתה לא נכנס מזה לדיכאון. כן, אבל מהמשפחה שלך, בני האדם, יש רובם ככה. אז מה, כי אתה בוחר להזדהות עם זה. כי אתה בוחר להזדהות עם זה. אני מקבלת גם, אבל יש את העניין שלה. אם מגיל אפס, היו אומרים לך, אם מגיל אפס, אומרים לך, יש ככה, ויש ככה, ויש איש הפיל, ויש איש העץ. כל אלה שראינו באינטרנט. יש כזה, ויש כזה, ויש כזה, ויש כזה, ויש כאלה שחולים, ויש את כל האופציות. כן. וכל אחד אופציה אחרת. ויש אחד שעף בשמיים, ויש אחד שככה. אז אתה לא... שאתה אומר, יכול להיות שיהיה לך אופציה כזאת, יכול להיות שיהיה לך אופציה כזאת, וכל האופציות קיימות. אז אתה אחרת, אתה חווה את הזה. ומפחידים אותך. אומרים לך, תחסוך כדי שלא ככה, וזה שלא ככה, וזה שלא ככה, ומכניסים לך את כל ההבנה. אז בוא נחזור עוד פעם, מה זה אומר להגיע לאחדות בעיניך? מה אתה מבין? מה שאני מבין, להגיע לאחדות, זה... ואיך זה קשור למושג להיות אלוהים? למה זה קשור להיות אלוהים? קודם כל נגיד להגיע לאחדות. לאחדות, איך שאני מדמה את זה לפחות, זה להגיע למקום ששום דבר, בכל דבר, יש... אין, כאילו, אין הבדל מבחינת משמעות בין הדברים. כאילו, הדברים הם להגיע למקום שהכל שווה, ושהכל שווה, אז אין שאלה. אין שאלה, נכון. אין שאלה, הכל שווה, כאילו. אין על מה לשאול אפילו. ואיך אתה אמור להגיע לאחדות? אז אתה אומר, כאילו, כי אז יש לך שכל שאומר, תוכיח לי שזה אחד, אז מה עשיתי? מה עשיתי? תוכיח לי שזה נפרד. כן. תסביר לי למה זה נפרד ואני אוכיח לך שזה אחד. אוקיי. כי הדיפולט הוא האחד. מן הדיפולט הוא האחד. לכן אתה לא יכול להוכיח לך. הדיפולט אצלך של המציאות. אוקיי. תבדוק, תראה. ננסה להוכיח שזה נפרד, תראה שלא תצליח. ננסה להוכיח באופן מוחלט משהו, תראה שאתה לא יכול. אם אני לא יכול להוכיח שום דבר באופן מוחלט, זה אומר שמה המוחלט? שאני לא יכול להוכיח שום דבר באופן מוחלט. תבדוק עם עצמך. אני לא טענתי שאני יכול להוכיח משהו. אתה מבין? לא תאמרתי, אני אמרתי לך, אני לא יודע.
בכלל לא יודע, יכול להיות ככה, יכול להיות ככה, אני לא מבין את ההבדל, אני רואה שזה שווה. אני לא טענתי טיעון, אתה אומר, תוכיח לי שזה ככה, אני אומר, לא, זה לא ככה, זה גם ההפך. נכון, אתה צודק, זה גם ההפך, זה גם ההפך, אני לא יכול להוכיח לך, כי אני לא שאלתי את עצמי משום דבר. אתה אומר, לא, מה זאת אומרת? אתה אומר, לא. אתה טועה, זה רק נפרדות, זה לך, רק נפרדות, תוכיח. אוקיי, הבנתי. ובמצד שני אפשר להגיד אחרת, אתה יודע איך אני אוכיח לך שזה רק נפרדות? על ידי שתבדוק שאתה לא יכול להוכיח. איך אני אוכיח לך שזה אחדות? על ידי שאתה תגלה שאתה לא יכול להוכיח שזה נפרדות. אם תנסה להוכיח שזה נפרדות, תראה שאתה לא מצליח. אם בן אדם יגיד, אם בן אדם ינסה להוכיח באופן מוחלט שזה טוב וזה רע, הוא יראה שהוא לא מצליח. זה בעצם ההוכחה שזה אחד. הבנו? איך אפשר להוכיח שזה, איך אפשר להוכיח, איך אפשר להוכיח משהו? הרי כל האופציות זוכות, כל דבר שאני אגיד אולי יעברו עליך. מה אתה חושב, שאי אפשר? אז אי אפשר, אז עוד יותר טוב. אם אי אפשר להוכיח שום דבר, אז עוד פעם אנחנו בהשתבות. את האחדות לא צריך להוכיח, האחדות זה מה שיוצא כשאתה לא מצליח להוכיח שזה נפרד. שזה בעצם סוג של הוכחה. תעשה ניסוי, 100% מהמקרים תקבל שאתה לא יכול להוכיח שזה נפרד. מסקנה זה אחד. הבנו? אחד. אה? טוב, אתה מדבר על דימוי אולי. אבל לא יכול להיות, איך אם האחד, אבל אם יש שניים, אז... מה? זה שיש אחד ושניים. אתה לא יכול להגיד שאין כאילו... מצד אחד יש הבדל. תקשיב, כשאתה יושב עם עצמך, אתה תנסה להיות בטוח במשהו, אתה תראה שאתה לא מסוגל. תעשה ניסוי. בסדר, והלא מסוגל הזה יעביר אותך. אבל אתה נכנס פה למקום של סתם מסבך את המוח, כי זה דימוי. אחד הוא לא מוגדר. לא, אני מבינה מה הוא פתאום התחיל לשאול את עצמו, כי זה קרה לי. עזוב, אם אני אומרת שאחד, אז יש גם עוד משהו. לא, אחד זה דימוי. לא יודע מה זה אחד. זהו, אין לך. מה זה אחד? זה מצביע לכיוון. מה זה אחד? שב עם עצמך, תגיד, אני רוצה להיות בטוח במשהו. תראה שאתה לא, עכשיו, זה לא שאתה תראה שאתה לא מצליח. אתה לא תצליח וזה יעביר אותך לחוויה של הכלום. זה לא שאתה תראה שאתה לא מצליח, ואז תגיד, הבנתי שזה אחד. כי אז תגיד, רגע, למה לא אחד? אם אתה תגיד, אני רוצה להבין משהו ב-100%, תראה שאתה לא מצליח. וזה עצמו יפרק לך, זה לא שאתה תהיה פתאום בחוויה, כאילו זה לא שאתה תגיד, אז הגעתי למסקנה שזה אחד. לא, לא, הבנתי לך, לא, זה חוויה, זה משהו דרך התהליך, אתה חווה, זה משהו ש... אם אתה אומר, אני רוצה להיות בטוח משהו באופן מוחלט, אתה אומר, אני מוכן, נגיד שמישהו אומר לך, אתה חולה סרטן ואתה צריך לסבול. אתה אומר, לא יודע מה, אני מוכן לסבול, אבל אני מוכן לסבול רק אם אני אהיה בטוח שזה רע. אתה אומר, אני מוכן לסבול, אבל רק אם אני אהיה בטוח שזה רע. אז בוא נבדוק, זה באמת רע. אתה אומר, אבל אני חייב להיות בטוח שזה רע. אם אני לא בטוח שזה רע, לא מוכן לסבול. אני, אם אני בטוח שזה רע, אני בטוח שזה רע, בטוח שזה רע, לא מצליח להיות בטוח. מה יקרה? שתמה. אתה לא תסבור, אתה לא תדע כלום. ואז לא תסבור. לא יש שום דבר מוחלט. כן. הלא מוחלט יהיה המוחלט. כן, אבל זה יקרה מעצמו. זה כאילו יעלים אותך. זה כאילו את החוויה שלך של הנפרדות יעלים. אני חושב שעל שם זה קראו לבחור מתחתיך, מועלם. אולי. עכשיו שנייה. עכשיו, מה זה נקרא להיות אלוהים? הכוונה להיות במקום שלפני ההפרדה. זה הכוונה להיות באחד, להיות במקום שלפני שאתה אומר זה טוב וזה רע. אוקיי. באנו.